שלום וברוכים הבאים לעוד חפירה על עתים. היום אני קצת עם משהו בגרון, אז הקול שלי רדיופוני מתמיד. יש לי כאן כמה דברים זולים מאלי אקספרס שאני הולך לפתוח מול עיניכם המשתאות, ותהיתי אם תרצו להגיע עד סוף הפרק ולשמוע גם השוואה בין מיקרופונים יותר ופחות טובים. אז ככה, דבר ראשון, פשוט אתם נכנסים זה ככה רעוז, כן, מה שאני הולך להראות לכם. נכנסים בעמוד הראשי לאלי אקספרס ונתקלים שם בכל מיני דברים מאוד זולים, כל מיני דברים שאם תקנו ב-20 דולר המשלוח יהיה חינם, אם תקנו יותר משלושה כאלה המחיר יהיה רק 2 דולר במקום 20, כל מיני הבטחות כאלה שאני לא בטוח כמה קשורות למציאות. בין הדברים הזולים שמצאתי היה שם וואנקאי מיני, יש כאלה קוראים לזה וואנקאי, אני יודע שסי בסינית אמור להיות וואנקאי, לא יודע, גם שירות המשלוחים שלהם זה קיינאו, זה לא יודע מה, זה, אני שמעתי אנשים שעובדים, רעיון עם מישהי שעובדת באלי אקספרס ישראל, אומרת שזה ציינאו. אז בקיצור, מאז אני קורא את סי בתור צה, בתור צדיק. אז יש לי כאן מונמן, העת שלא קניתי בעבר היה הוואנצאי, הוואנצאי היה איזשהו עת שהוא כנראה די קטן, אני לא יודע, לא החזקתי אף פעם אחד ביד, אבל נראה שמנמן, ובכל זאת הציפורן שלו הייתה מספר 5 אני חושב, אז הוא לא עניין אותי גם כי מספר 5, יש לי פחות מגוון מעניין של ציפורנים לשים עליו, המחירים שלו זזו בין 15 ל-20 דולר שהרגיש לי מוגזם עקב העובדה שאנחנו מדברים על משהו באמת קומפקטי שנראה ומתנהג כמו לצורך העניין ה-471 של NBBS. רגע, אני צריך להשוות ביניהם, לך להביא אותו רגע מהארנק. חזרתי. אז זה הארנק שלי, מי שמכיר זה ה-EDC של גיילן לבר, את אחרתי אותו כבר בפרקים קודמים, אני כבר לא זוכר, ותמיד יש לי כאן את ה-471 הזה של פן BBS. במקור יש לו איזה מין טבעת מתכת נוספת שטובה בשביל אם רוצים לאזן את הצורה או המשקל או כל מיני כאלה, אני מרגיש שאני יכול להסתובב בלעדיה, מה גם שהיא כמה פעמים התברגה ואפה לי ממילא, אז מיותר לי. וכשאני פותח אותה, קודם כל יש לי כאן 1.5 מיליליטר, אני לא זוכר, נדמה לי 1.5 מיליליטר, לא זוכר, מדדתי את זה, ואני מרכיב אותו ככה ואני מקבל את באורך מלא של 12.5 סנטימטר, שזה נחמד. והיא מספר 6 סטנדרטי, כמו שאתה אומר, יש לי אפילו כאן ראש קליגרפי עליה שאני יכול לעשות איתה קווים יפים, יש לי מבחר שלם של ציפורנים שאני יכול להכניס כאן ולהתאים. ידידנו הוואנצה הזה גם כן מיועד עקרונית למילוי גוף, יש לי הרגשה שהנפח שלו הוא ממש פי 2, אז יש כאן איזה 2-2.5 מיליליטר שאפשר למלא, אנחנו עוד נבדוק את הסברה הזאת. כשאני פותח אותו מרגיש קצת מתנגד, אבל יש לזה סיבה. הגומי הזה, האורינג, שהוא בהחלט מאוד צמוד ואותם יפה מאוד את הזה, הם שמו אותו בדיוק מתחת להברגה, כמו שעושים, דרך אגב, אני לא אפתח את זה עכשיו, אבל זה אותו דבר ב-471, מאפשר לאטום את הדיו לפני שהוא מגיע לת'רד של ההברגה, שזה דבר טוב. ואם אני לא טועה, לפי איך שזה נראה, אפשר גם להכניס לכאן מחסנית, לא חייבים לעשות מילוי גוף אם לא רוצים. אז אנחנו, אתם יודעים מה, יכול שאני בכלל להכניס לו תוכו מחסנית ואני לא, אוקיי, בוא נראה. יש כאן קופסה של מחסניות סטנדרטיות, בעיקר אינטרנשיונל וסטנדרטים סינים שונים. זה למשל כתוב עליו קווי קו, אז אני יודע שזה אינטרנשיונל וזה סיני, שאני חושב שהוא תואם. אם אני אמצא אני צריך לקנות עוד כאלה, הוא לא לגמרי תואם ב-100%,
הפייה קצת שונה באורך, אבל נדמה לי שברוחב הם זהות, שזה די מוזר. אבל אני כמעט בטוח שזה פשוט אמור לעבוד עם את הזה. אז בואו ננסה לראות אם זה עובד. מקסימום בזבזתי איזה אחד ועוד ירוק. אוקיי, זה יושב טוב בפנים. אז זה מסתבר שזה קומפטיבל עם אינטרנשיונלס, ואני יכול להלביש את זה ככה, וזה בדיוק בגודל של אחד. זאת אומרת, אם הייתי עכשיו מכניס אותו לפני שהייתי תוקע אותו בעצמי, הוא היה נתקע מהעובדה שהוא פשוט יושב כאן, נראה לי. יכול להיות שאני טועה, אבל זה ככה נראה. כל פנים, המבנה שלו, הפלסטיק מרגיש טיפה יותר שביר מאקריליק, רואים את הקווים כאן של היציקה, זה סך הכל משהו מכנראה ABS שקוף. מגיע איתו פיפטה, שזה עולה גרושים, אפשר למצוא את זה בכל מיני מקומות באלי אקספרס בכמויות של 10, מרוב שזה זול, לא מוכרים אותם אחד אחד, וכמובן מתלבש מאחורה, וכשזה מתלבש מאחורה, אנחנו מדברים על 12, הוא קצת יותר מחצי סנטימטר, בוא נגיד כמעט סנטימטר הפרש ביניהם. בוא נשים אותם אחד ליד השני בקיצור. אז כשאני משווה ביניהם, באמת מספר 6 כאן ארוך באיזה חצי סנטימטר או טיפה יותר, 6-7 מילימטר הבדל, אבל סך הכל שניהם נראים נוחים לאחיזה, לא יוצאים מהיד. כאן אפשר להרגיש את זה טיפה עם הציפורן, אבל זה לא, זה בהחלט עשוי יותר טוב בפן BBS. אבל כאן יש לי עט שעלה לי $5, וכאן זה עט שעלה לי $12 פלוס משלוחה. אז יחי ההבדל הקטן. מה עוד אני יכול לספר? אז כמו שאמרתי, תא הדיו שלו, אם עושים מילוי גוף, נראה לי שאפשר לראות שה-471 הוא שני שליש הגודל בערך, כנראה חצי הגודל אם מורידים את ההברגות, מסתכלים רק מכאן, אז זה בערך חצי חצי. כשהם סגורים שניהם, אז יש לי כאן שצ'יק, יש לי כאן 8 סנטימטרים וקצת. אז באופן מוזר, העט שנפתח לי יותר ארוך הוא דווקא יותר קצר כשהוא סגור, שזה מצחיק, אבל זה המצב. אז זה 8 סנטימטר בערך, או 8.1, וזה יושב לו מאוד קרוב ב-8.5, 8.7 אפילו. ומבחינת העובי, נראה לי בערך זהים. אם אני חוזר חזרה לארנק שלי, זה נתפס כאן ונתפס טוב, זה לא יטייל, זה לא ייפול. בניגוד אליו, נגיד, אני מחזיק בתוך הארנק, קווי קוליליפוט. הקווי קוליליפוט הזה, למשל, לא הייתי יכול להכניס אותו בלופ החיצוני הזה, הוא פשוט היה נופל. הלופ לא מחזיק דברים כאלה דקים, אתם יכולים לראות שיש הבדל. הוא ארוך משניהם כשהוא סגור, וכשהוא פתוח ובמצב הפעלה אנחנו מדברים על מפלץ של 12.5, לא עד כדי כך מפלץ, בערך אותו אורך. אז כן, תאי כיס זה נחמד, בערך אותו אורך, כן, כמעט מגיע לאותו האורך של הפן BBS שלי. נצמיד להם את הטוסיקים, יש הבדל של אולי 1.5 מילימטר. כן, אז יש דברים מאוד מאוד נחמדים בעולם הזה, בואו נקשקש קצת. אם כך, בפן BBS, כמו שאתם רואים, יש לו ברוד מאוד נדיב, זאת אחת מציפורני הקליגרפיה שלהם, שיש לה בהחלט הרבה טיפינג, ומיועד לקווים גדולים. אני חושב שאם אני אקשקש איתו ככה,
מקבל איזשהו פיין ברוורס, הוא סקרצ'י מדי כדי להשתמש בו, אז נגיד בזווית גבוהה איזשהו סוג של מידיום, וזווית יותר נמוכה סוג של ברוד. מאוד נחמד, מאוד חלק, אני כיף לי להסתובב איתו בתיק, בארנק. כמו שאמרתי, גוף העט, $12, מגיע במגוון פינישים, כולל שקוף איפשהו, אם אתם ממש רוצים, והציפורן מגיעה לחוד, ציפורן קליגרפית, עוד $20. כאן יש לי את הליליפוט בנחושת, יש לי כאן מפנים, יש לי ציפורן מדיום, אבל נראית כמו פיין, המדיום שלהם בהחלט טוב, אני לא יודע, באופן כללי הציפורניים גם של הספורט, בין פיין לברוד ודאבל ברוד, יש כל כך מעט הבדל שאי אפשר לדעת מה זה מה. אלא אם כן מסתכלים מה כתוב, הם כותבים מאוד קרוב אחד לשני, מאוד שופעת. כמו שאתם רואים, יש כאן צבע כזה שהוא בעצם מין חום כהה כזה, אני לא זוכר מה מיליתי בתוכו בפעם האחרונה, אני כמעט בטוח שיש כאן, חשבתי לפחות, ששמתי כאן שחור פרמננט של נודלרס, אני חושב שזה נודלרס בלק, יכול להיות שאני טועה, אבל אני כמעט בטוח שזה מה שיש שם. ובינתיים אני מקווה שכאן זרם לי הדיו לפיד ולקצה הציפורן. יפ. טוב, בהחלט מרגיש טיפה יותר התנגדות נייר מאשר שניים הקודמים, כולל הפיין של הקווקו. אני חושב שאני יכול להחליק את זה טיפה, אבל out of the box, ככה, כמו שראיתם, אני פשוט תקעתי בו את הדיו, את המחסנית, והתחיל קשקש. באותה מידה הייתי יכול למלא כאן ולבדוד לכם, לא כאן, כאן זה המכסה, כאן בגוף, הייתי יכול למלא ולבדוק לכם משקל, אני חושב שהיה נכנס כאן איזה 2 מיליליטר בריאים מאוד של דיו. מה שאני אוהב זה שיחסית למילוי גוף, גם עם זה אין לי בעיה, מילוי גוף אחרים, נגיד, אם אתם זוכרים את אולטם הזה שיש לי מגרביטס, כשהוא מתחיל להתרוקן, כמו שכאן אתם רואים, הוא כבר בקושי ב... יודע מה, 10% מהדיו נשאר, נפח האוויר הענקי הזה אומר שכשאני מחזיק אותו ככה עם היד, מתחמם האוויר, מתנפח, והוא מתחיל לפלוט לי הרבה יותר מדי דיו על הנייר, לפעמים ממש יורדת טיפה שלמה. אוקיי, עכשיו אני רואה שהכחול כאן מתחיל להראות גם שיש שיידינג וכל מיני, אני די בטוח שהדיו שיש לי בפן BBS הזה זה בלו סווייד של פרייבט ריזרב, אם אני זוכר נכון, זה איזשהו ירוק גנרי שקניתי, פשוט מערום של כאלה אמפולות בכל מיני צבעים, כאילו עשירייה של אדומים, עשירייה של ירוקים וכל מיני, מצאתי אותם באלי אקספרס בזיל הזול, וחוץ מזה אני אוסף כאן את כל הקווקויים ויותר ופחות ממותגים שיש לי מכל מיני עטים חדשות, כשעטים חדשים מגיעים עם דיו. אם אתם רוצים אני יכול לחפש, אולי אני אמצא איפה בדיוק לינק למה שקניתי אז באלי אקספרס, למי שרוצה עוד יותר מדי מחסניות של דיו בסטנדרט אינטרנשיונל כזה של פליקן. אני לא יודע לעשות מחופר, זה בכלל תמיד שוכח, זה משהו כמו, זהו, ככה יותר נכון, זה הזד, לא משנה. בקיצור, נעים, המגע שלו בנייר הוא קצת אפרוני, אבל זה בהחלט בסדר, לא משהו שאני לא יכול להחליק טיפה, אבל הוא בסדר גמור as is, זאת אומרת, מי שאוהב את האפרוניות נגיד לצורך העניין של סיילור וכאלה, להבדיל אלף הבדלות גם במחיר, יחבב את זה אני חושב. ממש קנייה מוצלחת, אני חייב להגיד, בשביל $5 שווה את זה חבר'ה, אני מקווה שה-ABS כאן יחזיק שנים ושהוא לא, שהוא פחות שברירי ממה שהוא נראה, אבל הוא, לא יודע, מרגיש בסדר, סך הכל $5, עט קטן חמוד, נכנס לארנקים, I'm getting all I wanted. מי שרוצה דברים יותר מתשוכללים, שזה כאן להזכירכם, אני השתמשתי בעת הזה בשביל להרכיב
ציפורן מיוזיק של של פלטינום לתוך ניב יוניט קולר של של יובו, והקווים שהדבר הזה מצייר הם פשוט מאוד מאוד נדיבים בדיו. אוקיי, נעזור את זה רגע בצד. בואו נתפנה רגע לדבר הבא הזול שאני קניתי שם. אז ככה, הגיע סק של הרבה דברים זולים של $2 שאני קניתי. בתוכו היה זרוק הדבר הזה, שלרגע אתם תטעו לחשוב שנראה כמו שלישיית ספר עם חיקוי. ועוד היה זרוק לי שני החבר'ה האלה בסקית הגדולה. כאילו, שניים באו בתוך הסקית, עוד שניים פשוט זרוקים בחוץ בסקית הגדולה. נזרוק את זה הצידה. וראשים להחלפה. מדובר כאן בעצם במה שנקרא אפרונות לנצח, שכאלה. אין לי סיבה לפתוח יותר מאחד מהם, הם שלושתם אמורים להיות זהים. עוד רגע אני אבדה את זה גם. כמו שאתם, כל אחד בתוך הגוף יש לו עוד אפילו מחק, שזה מקום מצחיק לשים את זה, כשאין לכם כאן שום דבר אחר לשים. הגוף שלהם הרבה פחות משכנע מהירו וג'ינהאו שאני החזקתי בעבר, חיקויים כאלה ואחרים של של גם כאן המחקים המצחיקים האלה יושבים בחלון. כן, נראה לי שכולם זהים. כן. עכשיו, מדובר כאן באיזה חתיכה של איזושהי מתכת, אני לא זוכר מה, שקונית אתה מצייר איתה ואתה לא צריך אף פעם לחדד אותה, היא מתבזבזת בקצב כל כך כל כך איטי, שאתה לעולם לא תרגיש צורך להחליף אותה. יש כאלה עטים מאוד מאוד פנסי, ראיתי גם ב-100 ו-200 דולר, בעיצובים של פינינפרינה וכל מיני כאלה. ולפי מה שקראתי, או יותר נכון לפי מה שראיתי באמת ב-reviews ביוטיוב, מדובר במשהו שנראה ומתנהג כמו קו של עיפרון, אפור לא מאוד כהה, ואני רואה שאכן כך המצב גם אצלי. יש לי כאן צד יותר רחב וצד יותר דק. לא, אני רואה שזה מצייר באותו רוחב על כל הכיוונים. קווים טיפה יותר רבים, אני יורד באמת ומצמיד את הקונוס הזה לנייר. אם אני לוחץ עליו יותר, יוצא עם קווים יותר. משהו כמו עיפרון, אבל אנחנו לא מדברים על שום סוג, יש יורדים פעורים. אנחנו לא מדברים כאן על שום סוג של אופרת או גרפית או משהו כזה שאמור להיות מתבזבז יותר. וכמו שאמרנו, אם כל אחד מהם מגיע בפנים מחק, מגיעים לי עוד 4 מחקים ספייר, מגיעים לי משום מה, אם זה אמור להיות אינסופי, אני לא יודע למה אני אצטרך, אבל מגיעים לי עוד 10 ראשים ספייר, שפיצים, והמחק הזה, שאכן מוחק את זה ברובו, אבל הוא כזה מוזר להחזיק בו, והוא בקלות יישבר, והוא קטן כזה, ואני לא יודע מה הסיפור של זה. אבל, מה אני אגיד לכם, מצאו דרך להתאים את זה ליציקות שיש להם מוכנות כבר של חיקויי ספארי. אוקיי, זה מצחיק. זה לא נראה בכלל כמו, כאן זה נראה שכל ההברגה היא מאותו החומר, וזה יציקה. מה שלא תהיה, זה מתכת די קלה, וההחלפות הן עם בסיס מפליז. אוקיי, מוזר ומעניין, אני אשחק עם זה, אני אתן לילדה שלי לשחק עם זה, לכתוב בזה בבית ספר, ונראה מה היא תחשוב ותגיד על זה. אולי זה יותר נוח מעיפרון רגיל, אני לא יודע. אז כל הקיט הזה של 3 יענו ספארי עם מחק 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 ועוד 4 ספר ועוד 10 ראשי ספר, כל הדבר הזה עלה איזה $2. מה יכול להפסיד בן אדם? מנסה. אז אכן ניסיתי, נראה סך הכל מתפקד,
נותן משהו עפרוני, אני לא יודע אם מתבזבז או לא מתבזבז, האם זה באמת לנצח או לא. You be the judge, שתדעו שזה קיים. אני מרוצה מהקנייה הזאת. אני שומע שם בחוץ רעמים, הולך להיות לנו גשם הלילה. טוב, ועכשיו כל הרדיופוני הזה שלי, 1, 2, 3, ניסיון, איננו רפי גינת עד לגמרי, אבל זה מה שקורה כשאני יושב לי סטרפטוקוק אולי, או משהו פחות מזיק על הגרון. אז בואו אני אגיד לכם ככה. בהתחלה אני הקלטתי אתכם עם המיקרופון הפנימי של הטלפון. הנה המיקרופון הפנימי של הטלפון נשמע ככה. אחר כך לקחתי מפצל שכזה, מפצל שכזה, שמאפשר לי לקחת את המיני ג'ק ארבעה מגעים ולפצל את זה לאוזניות ותקע מיקרופון רגיל. תקע מיקרופון רגיל, אנחנו מדברים על משהו שמקבל גם קצת מתח ויכול לפעול כמו שצריך והכל, כי אי אפשר לתקוע כזה תקע מיקרופון ישירות לטלפון, הוא לא יעבוד. וחיברתי לו בקצה, רגע נעשה זום אאוט, חיברתי לו בקצה את המיקרופון רודס הזה, רוד, רגע בוא נעיד לו את זה, הנה, זה מיקרופון שהוא כיווני, הוא יושב כאן על איזה תושבת כזאת שנותנת לו בידוד אקוסטי ממכות לחצובה הקטנה, שזה גורילה פוד כזה. לא חיקוי, הדבר האמיתי, אקצ'לי השתמשתי בו פעם לצילום. וכמו שאתם רואים, יש לו גם כזה מכסה נגד רוח, שאני ארכיב לו מיד חזרה. מה שאנשי מקצוע משום מה ביוטיוב קוראים לו Dead Cat. אני לא אוהב את השם הזה, כי אני אוהב חתולים חיים, תודה. למה זה לא מתחבר בקליק עד הסוף? לא משנה, נבדוק את זה אחר כך. ואת המיקרופון הכיווני הזה אני מציב כאן לידי. כן, אני מחבר אותו לטלפון, ועכשיו אתם שומעים אותי מדבר מהמיקרופון הכיווני הזה של רוד. אני חושב שאי אפשר לפספס את העובדה שקוראים לזה רוד, R-O-D-E. הם היחידים שכותבים את זה בצורה המוזרה הזאת. אני לא זוכר כרגע את השם של הדבר הזה, אבל זה קטנצ'יק וזה מיועד לחיבור באמת למצלמות ניידות קטנות וטלפונים. זאת אחת הסיבות שאני מאוד אוהב את העובדה שיש לי טלפון שיש לה עדיין חיבור מיני ג'ק ולא רק בלוטוס. אבל אני חשבתי שאם התחלתי לצלם עכשיו הרצאות, מה אם יהיה לי משהו לצלם איתו מרחוק? ולא עם מיקרופון כיווני שמחובר לי למצלמה, אלא יושב על הבן אדם. אז בעוד $2, ולא ציפיתי באמת שתהיה לזה איכות טכנית מעולה, אבל אמרתי בשביל ניסיון ראשון לראות בכלל איך ומה, אז הגיע הדבר הזה. יש לי כאן קבל קטן להטענה, יש לי כאן שני מיקרופונים הגיעו, יש גרסה יותר מצוכללת לזה ששני המיקרופונים יושבים גם בכיס התנה כזה כמו של איירפודס, אבל ככה צריך פשוט לחבר כאן USB-C ולמלא כל אחד מהם לחוד. אחד הגיע עם מדפס לחולצה, השני הגיע משום מה ללא קפיץ, נהדר. והרעיון זה שאת זה תוקעים, אני יכול כבר להוריד את זה, אין שום הצדקה לריבועים המבריקים המצחיקים האלה חוץ משל העיצוב. ברקים רעמים, זאת אומרת, הנה בייסיקלי את זה אני תוקע על הטלפון, את אלה אני מפעיל מרחוק, הם מתחתנים אחד עם השני במעין חיבור בלוטוס כזה או אחר. אני לא יודע מה קורה אם שני אנשים מפעילים אותם באולם במקפיל שני סטים, אם הם לא יתחילו להשמיע אחד לשני דברים, זה לא אמור להיות מאוד מתוחכם. ואנחנו עכשיו נבדוק כמה טוב או גרוע זה עובד. זה השטויות הקטנות והזולות שקניתי באלי אקספרס, וחלקן אני לא בטוח אם היו שוות את זה.
אני לא מת על הרעיון של סתם ככה לייצר זבל, אבל אני רציתי פשוט לנסות את הקטגוריה הזאת של מוצרים, אם היא בכלל מתאימה לי לעבוד עם הטלפון או לא. ואם זה טוב, יכול להיות שנשקיע פעם באה במשהו יותר טוב מזה. ואם לא, אז יש לי פסולת אלקטרונית שאולי, אולי הבת שלי תרצה להסיק עם זה סרטים, אני לא יודע. זהו, אז אני יכול להגיד לכם בשלב הזה, החולים האלה פשוט נדבקים לי בכל מיני מקומות לאצבעות. בשלב הזה אני אגיד לכם תודה על הצפייה. אנא תנו בלייקים, תגובות, סאבסקרייב, כן, כן, הרשמונה. ואני לצערי היום מפסיד ערב אצל ידידי מרק, ערב של משחקי קופסה. הנה גם הגשם הגיע. משחקי קופסה ומשחקי עטים. כי לצערי אני חושד שאני עלול להיות מדבק. אז אני אוותר היום על הכיף הזה של לשחק עם חברים. ואני אשחק עם העטים לבד בבית בחושך. כמו פולני טוב. אני לא בטוח שיש לי גנים פולניים, אבל זה טבוע. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ואני אלך לסגור עכשיו חלונות כי מתחיל לרדת ברד. יאללה ביי.